טיפ עיצוב, והפעם לאלה מכם שבונים בית. על יועץ קרקע כבר שמעתם? כנראה שלא. אתם לא היחידים. יש הרבה שבונים ולא פונים ליועץ קרקע ונאלצים במהלך הדרך לשנות תוכניות, להוסיף חומרים ובעיקר לבזבז הרבה כסף מיותר. רוצים לשמוע מה הוא עושה ואיך הוא עובד? תישארו איתי. מה עושה יועץ קרקע? תפקידו של היועץ הוא לבחון את מבנה הקרקע ולתת למהנדס הבניין המלצות מתאימות לתכנון יסודות המבנה. הבדיקה מתבצעת על ידי 2 או 3 קידוחים אנכיים, לעומק משתנה ומותאם לתוכנית המבנה העתידי. היועץ קודח בהדרגה ומעמיק אל תוך הקרקע במידת הצורך. במהלך הבדיקה אוסף דגימה מכל שכבת עומק, בוחן אותה ומייצר דוח עבור הקונסטרוקטור. כל שטתה זה 15 סנטימטר, והם בסך הכל בסוף מקבלים 3 תוצאות. כל תוצאה זה הגדרה של 15, סך הכל זה 45. כל דגימה מקוטלגת וממוינת כבר בשטח, וניתן לראות באופן מיידי את השתנות האדמה בהתאם לעומקים. דוח היועץ הכיל את כל המלצותיו לתכנון הקרקע בהתאם לממצאים. חשיבות עבודת היועץ באה לידי ביטוי בתכנון נכון יותר של יסודות המבנה. דוח מדויק שלו יכול לחסוך בעלויות שנגרמות מתכנון יתר, ולמנוע בעיות קונסטרוקטיביות במבנה עקב תכנון חסר. אז זה הטיפ שלי להיום. טיפים נוספים מחכים לכם כאן וגם כאן. ואל תשכחו לעשות לנו לייק וסאבסקרייב ממש כאן. נתראה בטיפ הבא. ביי!